ערב טוב, ברוכים הבאים לשיעור הערב. אז שאלה ראשונה. אז מישהו שאל אותי, במלאכת מוידים, אומרים, הטוב כי לאכול רחמך, והמרחם או המרחם כי לא ישמו חסדיך. אז שאל שאלה פשוטה, לכאורה היה צריך להיות, המרחם כי לאכול רחמך, הטוב כי לא ישמו חסדיך, למה זה מחליף? נו, זכרתי שהיה משהו כתוב על זה, חיפשתי, לפועל מצאתי, דווקא הייתי קצת בהפתעה, זה בספר של רבי יהודה חיטריק. יש לו ספר, הוא עשה ארבעה ספרים, רשימות דברים, הרבה מהם מהקטעים שם זה סיפורים, זכרנס, אבל זה אחר כך הם הוציאו הכל בכרך אחד. כרך גדול, אבל הקטע הזה לא מופיע בכרך המחודש. אז בוא נקרא. אומר, יש דבר ידוע שיש הבדל בסידור שלנו במות החול, זה המרחם, בשבת ויום טוב זה והמרחם. הסבא של הרבה, השער הכללי, יש לו תיאוריה, הסבר, לפועל מה שראינו אצל הרבה, בכל פעם שלא אומרים תחנון, אז זה והמרחם, ביום שאומרים תחנון, הרבה היה אומר המרחם. באמת ההבדל הוא הבדל בין הנוסח אשכנז לספרד. זה אומר המרחם, זה אומר והמרחם, וכאן בנוסח שלנו יש כזה תיווך לבין ימי שחל, איך שיהיה. אז הוא אומר ככה, זה הרב חיטריק. אפשר לומר על דרך שנסבאר בדיבה המסל חכלילי פנרב הרש"ב. למה אומרים הטוב כי לאכול לרחמך, המרחם כי לשמח חסדיך? ממש השאלה שלנו. לכן היה מתאים לומר, הטוב כי לשמח חסדיך, המרחם כי לאכול לרחמך. בגלל רחם שייך לרחמים וטוב שייך לחסודים. זוהי השאלה, שאלה די פשוטה. הוא מתרץ שוב על דרך שאמרו בילקוט, טוב ויושר השם, על כן יורך הטועים בדורך. שהקדוש ברוך הוא דווקא נותן דרך להחויטה. יש אריכוס, שאלו לזה, שאלו לזה, שאלו לזה, שאלו לקדוש ברוך הוא, נפש החויטס והמתיס כפר, ואומר יעשה תשובה ויסכפר לה. זה לושן, טוב ויושר השם, ירך הטועים בדורך, נותן להם דרך לתשובה. אז על זה מבואר, טוב, יש טוב ויושר, כן? טוב בעצם, טוב וטוב בעצם. מטוב בעצם נמשך י"ג מצרחמים. וזהו הטוב כי לא יכול לרחמך. זאת אומרת, יש דרגה של עצם הטוב, מזה יש המשוכר של י"ג מצרחמים. כך שיש כבר של י"ג מצרחמים, ואחר כך אומרים המרחם שמאלו הי"ג מצרחמים נמשך רחם אל החסד ששייך לנברואים. אז החסד מדובר על על דרגה נמוכה, קרוב יותר אלינו ממידוס הרחמים. זה מה שכתוב במיימר של הרב הרש"ב. אחר כך חוזר הרב חיטריק והוא רוצה להגיד ככה, ביום טוב ושבס שעוזו עליית אילמס, ונמשך מהטוב בעצם, זאת מביא המרחם, ותבוא, להרס שאלה מזרחים נמשכים בחסד, הטוב בעצם. וכל נמשך כסדר המדרגס. אני לא כל כך מבין ההסבר שלו והמרחם המרחם. העיקר שהיה נוגע אליי, היה העניין הזה, שיש טוב ויש רחמים ויש חסד. יש טוב בעצם, מזה יש ירמוס רחמים, ומזה יש המשכה לעניין של חסד השייך לנברואים. זהו ההסבר, והוא נתן לנו כתובת,
שזה מיימר של הפרדיק הרב רש"ב בדיבר מסחיל חכלילי. נו, אז עשיתי חיפוש ומצאתי את זה בתרנ"ד. יש המאמר חכלילי העיניים ביחי, על הביחס ינקב, ובהמשך המיימר, ממש מה שהרב חיטריק אמר, טוב הוא עמק הטוב, מאוקי יגימוס רחמים. אחר כך יש מיומס רחמים, יש המשכה לעניין של חסד. נו, אז העניין הזה מופיע, מצאנו מקור ברור להסבר הזה. טוב, ממשיך לשאלה הבאה. אז אברך פה שליח, היה לו בסדר, ליל פסח, היו לו 90 איש, משהו כן ירבו, ואחר כך הוא היה קשה להשתלט על ציבור כה גדול, אף על פי שיש לו דווקא קול חזק, אבל אז הוא שאל האם יש היתר להשתמש בקרן הזה. זה בלי שום בטריה, זה רק קרן, וזה כנראה מרכז את גלי הקול באופן יותר חזק. האם מותר להשתמש בזה בשבת וחג? עיינתי וראיתי שהרב הוזנר לא מרשה, אולי יש בכל זאת היתר, אמרתי שלא, זה רק לא בשבילך. כל אחד שעושה פאבליק סדר רוצה דבר כזה. ולא רק זה, וגם אולי בבתי כנסת, וכל שכן בקמפים. זה להשתלט על קמפ של כמה מאות ילדים, זה דבר קשה. נו, אז בואו נקרא מה שהרב ווזנר כותב בשבט הלוי. שאלת על דבר המיקרופון ורמקול, ואינך מחובר לחשמל. מותר לדבר על ידו בשבת. אז בהתחלה הוא אומר, בעיניי נראה הדבר הזה איסור גמור, כאשר אבאר. ואגב, נברר קצת בעניין השמעת קול, צד איסורו וצד התירו. בקיצור, הוא מביא שמה שכתוב לגבי להביא פרה ברחוב, ויש פעמונים שמצלצלים, שצריכים לסתום עם משהו צמר גפן, שלא יצלצל. אז מדובר שם על משמיע קול. בקיצור, הוא אומר, יש שני דברים. יש הכלי, ויש מה שאתה משמיע. אז אם אתה משמיע שיר בכלי שיר, זה תרתי לרעשה, זה ודאי אסור. מה אם אתה משמיע שיר, על ידי אתה מטפח, אתה דופק על השולחן, אז אתה משמיע כל שיר, אולי, לא על ידי כלי המיוחד לכך. אז גם זה אסור, שמא יתקן כלי שיר. טיפוח בדיוק בסדר, אז אצל חסידים מקלים, לא ניכנס לזה, אבל יש שם מצב שיש שיר, זמר, בלי כלי. אז יש בזה בעיה. ויש להפך, יש בשולחן ערוך, יש הרבה אנשים, יש להם בדלת, בכניסה לבית, יש להם כזה טבעת שאתה מרים, וזה נופל, וזה עושה רעש שיודעים שמישהו מחכה בדלת. אז אסור להשתמש בזה בשבס. אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, באנגלית זה נקרא door knocker. זה נעשה מיוחד להשמיע שמחכים בחוץ. אז אסור להשתמש בזה בשבת. אז שם זה לא שיר, אבל זה כלי המיוחד להשמעת קול, אז גם אסור.
ויש, זה לא שיר וזה לא משמיע קול של שיר, בזה יש התר. אבל אם זה כלי המיוחד לשיר, אף על פי שאתה לא מוציא שירה על ידי זה, כמו לדפוק בדלת על ידי הטבעת הזאת, אז מותר. היה אצלנו בלונדון רב משה כצנלסון עליו השלום. כשלמדנו הלכה זאת, הוא היה אומר ככה, אולי גם אצלכם יש דבר כזה, יש בדלת כזה חור בשביל הדואר, כן? זה ברזל באמצע הדלת עם דלת כזאת שנפתחת והדבר דופק את המכתבים דרך הפסח הזה. ולפעמים לזה גם יש צמוד גם כזה ידית שאתה מרים ואתה רוצה לסגור הדלת, אתה מושך על זה, זה גם ידית וזה גם יכול להיות גם לדפוק, לעשות, להודיע לאנשים שמחכים בחוץ. אז במשהו היה קצת סבור שזה מותר להרים שזה ידפוק, בגלל שזה גם ידית, זה לא מיוחד לשירה, זה גם ידית לפתוח הדלת, וזה גם משמש לעשות הרעש הזה, בסדר, לא יודע. הקופונים נחזור להמשך של השבט הלוי, אז הוא אומר, המיקרופון הזה זה הרי כלי המיוחד להשמעת קול. אפילו אם אתה לא משמיע שיר, אבל זה הכלי שיר. הוא אומר, בוודאי אי אפשר להקל בזה. הוא אומר פה שורה שאני לא כל כך משוכנע, שאומר שהיום מה שתוספות אומרים, למה אנחנו מקלים ברקידה? בגלל שאנחנו לא בקיאים לתקן כלי שיר, אומר, דהו בזה, בכלי מיקרופון, בקיאים בזמן הזה. אני לא יודע מה הוא רוצה בזה, בגלל שהבקיאות שלנו אולי במיקרופון חשמלי, אבל הכלי הזה אני לא יודע. איך שיהיה, אבל זה בוודאי, זה נשאר כלי המיוחד להשמעת קול, ובמילא אי אפשר להשתמש בזה בחג, ביום טוב. בסדר. אנחנו הולכים הלאה. אז ככה. לא זה. אז מישהו שאל אותי, היה לנו 6 מספללים, ואחד מהם שכח יאללה ויובוי, לא משנה, הוא אמר בסנט אלמוטר, מצב שהוא צריך לחזור על התפילה. אז השאלה היא, היה לנו רק 6, השאר הם דאבנין ואבוידה, טראכטן חסידס, לא יודע מה. אז האם בזה שהוא חייב להתפלל עוד הפעם, האם בזה פספסנו שאין לנו עכשיו 6 מספללים, ואין לנו אפשרות לחזור לש"ס וכולי וכולי. אז בהתחלה מצאתי, יש לי הספר שגיאות מיבין, והוא הפנה אותי לפה, לחסוס השולחן. הוא אומר, מי שמספלל בלחש פעם אחת, מפני הטעות, חוזר ומתפלל פעם אחת עם הציבור, מצטרף עמהם שיוכלו לומר אחר כך חזרת הש"ץ. אז באמת זה בכיוון הפוך. פה מדובר לרב שבסי, שמקשיב בדרך כלל לשיעור, הוא העיר אותי, פה זה מדובר להפך. בפעם השנייה שהוא מתפלל, האם הוא יכול להיות מרכיב למניין חדש, שהוא ועוד 5 יהיה תפיל בציבור. על זה אומר רב חיים נוי, הוא מתפלל עוד הפעם, בסדר, אז הוא מתפלל בציבור, יש ציבור. השאלה היא לגבי התפילה הראשונה, המניין הראשון, אבל זה לא מפורש פה, וזה מצאתי במשנה הלוכס, של הרב קליין, עליו השלום, אז הוא אומר שהבן שלו שאל השאלה, מה הדין בשישו שהתפללו, ואחד ששכח לומר יעלה ויבוא, 5 מהם שכחו יעלה ויבוא. האם אפשר להגיד
חזור הש"ץ, או שכאילו אין פה תפילה בציבור. אז הוא אומר, למי ששכח יעלה ויבוא, כן הוא מצטרף למניין שני, כמו שראינו בכיסוס השולחן. יש לכם, אם אתה אומר שהוא מצטרף למניין שני, אם כן, הוא מבטל המניין הראשון, זה טעות פה. לכן אם הוא מצטרף למניין שני, זאת אומרת התפילה הראשונה, לא תפילה. ומי יש לחלק? כיוון שהתפללו ציבור יחד, ובשעת התפילה, אבל מן הראוי, אלא ששכח בסופו יעלה ויובל, נו, על זה אפשר להגיד שהם התחילו והיה מניין, אז אפשר לחזור לתפילה. הוא מביא קצת נימוקים לזה. טוב, אז רב שבסי פרידמן שלח לי גם שהרב יוסף יצחק וילשנסקי עליו השלום, שהיה ראש ישיבה בצפת, אז כנראה שהיה בחור ב-770, אז היה הזדמנות שנשלחה משלחת של בחורים לדבר עם לרנן, עם רבי משה פיינשטיין. אולי זה היה במקרה, רבי משה פיינשטיין פעם הגיע ל-770, היה חופה של אחד בשם המזכיר שלו, בשם לוין. אולי באותו ההזדמנות, אז דחפו שכמה בוחרים רדני לרנן. אז אחד מהשאלות ששאלו את רבי משה פיינשטיין, היה ממש השאלה שלנו, במקרה שישה התפללו יחד 18, אחד מכם שכך יעלה ויבוא צריך להתפלל שוב, האם יש עדיין מניין? והשיב רבי שכן נקרא תפילה במניין, וזה אותו דבר. וגם אותו הסבר, הוא נתן לי מה שרבי שאמר הסבר, אותו דבר, שהתחלת התפילה כן התפללו יחד. העובדה של בסוף התקלקל, נו, אבל זה לא מבטל שהיה פה תפילה בציבור. השאלה הזאת פשוט כרוכה עם השאלה אם תפילה בטעות, אם יש שהיה בטעות, האם התפילה הזאת לא נחשבת כלל. תשמעו השאלה. למשל, מי שבמנחה של ראש חודש שכח להגיד יאללה ויובל. בצורש חודש הוא נזכר, אוי, לא אמרתי יאללה ויובל במנחה. אז מי ששכח יאללה ויובל במנחה חייב להתפלל עוד הפעם. אז עכשיו זה כבר מיידיב. האם הוא חייב להתפלל עוד הפעם מיידיב? זאת אומרת 18. אז השאלה היא, מה המבט על התפילה הזו שהתקלקלה? האם זה שבתפילה, נבוס, חסר יאללה ויובל. עכשיו הוא יתפלל מיידיב, זה כבר מוצא ראש חודש, שכבר לא יגיד יאללה ויובל בלאו הכי. אז אם הבעיה היא שהייתה תפילה עם חסרון, אז החסרון הזה הוא לא ימלא אם הוא יתפלל מיידיב עוד הפעם, אז אין לו להתפלל במיידיב פעם שנייה. או שהמבט הוא שהתפילה הזו שהוא פספס, לא אמר יאללה ויובל, כאילו היא לא קיימת בכלל. ומילא היא לא קיימת, הוא לא יתפלל מנחה, צריך להתפלל מיידיב 2. זה ספק שכבר בתוספות, ואלתר רבי מביא את זה, אין בזה הכרעה ברורה. והשאלה שלנו קצת כרוך עם השאלה הזאת, איך אנחנו מביטים על תפילה שהיה בו קלקול, שהיו צריכים להתפלל עוד הפעם. טוב. ממשיכים בשאלה הרביעית, וזה שאדם הוא עומד ומניח תפילין. וזה קורה שעוד מישהו מניח תפילין באותו זמן. ואני באמצע כריכת הרצועות סביב היד שלי, והחבר של השכן שלי בבית כנסת, הוא אומר שראשון מסבס וזון, אני לא אניח תפילין. האם אני צריך להגיד אומן או לא? השאלה היא ככה, מה הבעיה? אומן על דבר זר, זה הווה הפסק. אבל אם זה אומן על מה? לא להניח תפילין. אז אומן על להניח תפילין, לא מסתבר שזה יהיה הפסק במצווה של הנוחס תפילין. זה הצד שזה יהיה בסדר.
אז פה יש לכם על המסך מסימן ח"ה בשער חיים, הרי שיחס תפילין. אז למעלה זה בא היטב. לענות אמן על ברכת תפילין שברך אחר לעצמו. אסור. דבר שמואל. הרב סס פרטס, אני חושב שהיה באמסטרדם, בערך 400 שנה, פחות אולי. הוא אומר שלא לענות. על זה מביא השארי תשובה, אבל יש בספר שער תשובה פונים איריס רבי אייזנשטט, הוא היה, אני חושב, בזמן של חכם צבי, דעתו שמותר לענות אמן אחר ברכת חברות על תפילין לכתחילה. אין בעיה. למה? בגלל מה זה אומן? הוא אומר, אומן זה קבלת דברים שאני מאמין בהשם שציווהו להניח תפילין, במילא זה לא הפסק. אז הפונים מאירס אומר כן לענות, והדבר שוב אומר לא לענות. טוב, אנחנו, אז פה יש לכם הערה בתוך הסידור החדש שלי, וזה בנגיע, זה במילואים, יש שם פרק על הברכה על הלל בראש חודש. שבאלתר רבי בסידור כתוב שהחזן יגיד הברכה והקהל יקשיבו לברכה ביום שאין גוימר בהם הסהל. כשהייתי בחור היו תמיד מזכירים לחזן, הובן אין מויצא זיין דם עולם, שיהיה לך, תחשוב על להוציא הקהל ידי חברתם בתפילה. הגיע, אני חושב שבפרשת בולוק, משהו בתשמ"א, הרבי אז אמר, חסידים, פירנזך, משהו, הריין חפן עליין זוגן דה ברוכה בחשוי. אז הרבי אמר אז שתפילין, אז חסידים חפן עליין זוגן דה ברוכה, auf הלל. אז עכשיו נהיה דיון מתי החסידים חפן עליין להגיד הברוכה. אם החסידים חפן עליין להגיד הברוכה לקריאת ההלל לפני החזן, אז רגע, הוא החזן, הוא אמר הברוכה, אחר כך החזן אומר הברוכה. עכשיו יש לו בעיה, הוא כן עונה אמן או לא עונה אמן. אז לפי הדבר שמואל, יש לו בעיה. לפי פונים איריס, אין בעיה. אין בעיה להגיד אמן על ברכת ההלל, אחרי שאמרת ברכת ההלל, זה לא דבר זר. אז זה אותו דיון עולה פה. פה מובא מסימן ח"ה, בער היטב וכו'. איך היה הרב נוהג בקריאת המגילה? אנחנו יודעים שהרב היה אומר הברכות בעצמו. האם הוא היה עונה אמן על הברוכה של הבעל קורא? נו, אז יש כאלה שהבחינו שהרב כן היה עונה אמן, אף על פי שהוא כבר אמר הברוכה על מקרא מגילה. אז הוא סבר שאין בעיה להגיד אמן על ברכת השץ, אף על פי אחרי שהוא כבר אמר הברוך. פה הוא אומר בסוף, רב אלי לנדו, זו זין גזון, בשם אבא שלו, מה יהיה במקרה, אתה אומר קידוש על היין, ויש עוד מישהו שעכשיו אומר ברכה הגופן. אתה כבר גמרת קידוש, עדיין לא שתית. אם אתה אומר אמן על הגופן של האחר, אם זה נחשב הפסק, אותו שאלה. אז רבי אלי לנדו אומר בשם אבא שלו, ביאנקב לנדו, זכרנו לברכה, שבבייס הרב רש"ב, ברסטוב, במעשים כיוצא בזה, נהגו בני הבית לענות אמן. אז טוב, אז רואים פה שלכן הנטייה יותר לצד של הפונים מאירס, שלענות אמן על להניח תפילין של חבר, לא הווה הפסק באמצע הנחת תפילין. טוב, יש שני צדדים, כנראה שזה בסדר. כנראה שזוהי ההכרעה. טוב, אנחנו עכשיו נעבור לעוד שני דברים שהוא כותב פה
כיבד דעושה ליודון, הוא מביא פה מהמוגן אברהם. אם אמנם יש לנו בעיה לענות אמן באמצע הנחת תפילין, לפי דבר שמואל, אבל בכל המועד, אתה הרי לא מניח עם ברכה, אז אין בעיה לענות. ואותו דבר ברבנו תמז, אתה שם ברבנו תמז, אז בין שליה לשלוש של רבנו תמז, אין בעיה לענות. אמן. אז אנחנו נתמקד על זה בעוד 2 דקות, אבל דבר אחרון, דבר שלישי, שהוא אומר פה, וזה אני ממש לא מבין. הוא אומר ככה, אני מניח תפילין, ואני לא אומר ברכה, אני מקשיב לברכה של חבר. ואני מתכוון לצאת ידי חובה בהקשבה לברכה שאחר אומר. אז הוא אומר שמותר לי לענות קדיש וקדושה, בין הברכה שהשמעתי ובין המעשה של הנוחס התפילין. הוא אומר וקל להבין, ואני כנראה עוד יותר קל מהקל שלו ולא מבין. אם אתה רוצה לצאת ידי חובה על ידי השמיעה, אז למה שענייה על דבר זר לא הווה הפסק? אני ממש לא מבין. בסדר, לא נורא. אז יש לנו פה מאלתר רבי שולחן ערוך, זה מקסוס השולחן. טוב, אלתר רבי, כשהוא מביא בסידור העניין של הנוחס תפילין, בכל אשר נוגע ירס אלוקים בליבי יניח תפילין דרבנו תם, אז הוא אומר, לשוחח באמצע בין של יד שלוש ברבנו תם, זה לא בסדר. למה? בגלל שאנחנו למדים מפסוק. והיו ולזיכורין בין עיניך, זיכורין אחד. משהו, לומדים, יש הבעל המוער אומר, שלא להפסיק בין שיד לשלוש, מבלי קשר לגבי ברוכה. סתם שלא להפסיק בין שיד לשלוש. אז במילא סתם לדבר באמצע, יש קלי הדס ששמים רבנו תם, בתוך כדי שהם עדיין מדברים על החדשות וכו'. וזה ודאי לא נכון. זה אומר, לא יפסיק בשום שיחה בין של יד שלוש של רבנו תם אפילו. אבל מפסיק לענות אמן. ואין צורך לא אם לקדושה ואומן יש ברב. וכן המניח תפילין בכל המועד, אותו דבר שראינו שמה, שבגלל שאתה לא אומר ברכה, במילא אז אין בעיה של הפסקה לדבר שבקדושה. אפילו לענות אמן שברשיס אנחנו לא מפסיקים לענות אמן בין של יד לשלוש, אבל ברבנו תם זה אפשר. לגבי רשיס שם אלתר רבי אומר, אם אתה באמצע הנחת תפילין ואתה אומר, שומע קדושה ברוך הוא אומש ורבו, אתה מפסיק לענות, צריך לענות יש ורבו וכולי. בגלל זה אתה תצטרך להגיד עוד הפעם ברוכה על מצוות תפילין. אז הוא אומר, בהרי האשכנזים בכל יום אומרים ברכה שנייה על השלוש. לא נורא שאנחנו, בגלל שאנחנו אומרים קדוש ברוך הוא אומש ורבו, שנעשה פעם ככה כאשכנזים להגיד על מצוות תפילין, לא נורא. מישהו שואל פה, בתפילין רבנו תם ימנע אמן, יש ממליצים למשמש בתפילה של יד לפני שהניח של ראש, וכאילו הניח על זה את היד. מעניין, אם יש לך מקור, אשמח לראות את זה. טוב, בזה גמרנו השיעור של הערב, תודה שהשתתפתם, ומאחל לכם ערב טוב, שבוע טוב, ובשורות טובות, גאולה שלמה, בה"א ימינו אמן.